אז כדי ליצור באמת את הגלים, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל מהקצה של הקנבס. אני מושכת את הגל הראשון מהקצה. עד הסוף. אוקיי? את הגל השני אני עושה במרחק מהגל הראשון. וגם מושכת אותו עד הסוף. הסיבה שיצרתי מרחק בין שני הגלים זה כי אני רוצה להכניס בין שני גלים עוד גל. זאת אומרת, ברגע שאני מכניסה בין שני גלים עוד גל, נוצרים לי גבעות כאלה. את רואה את הגבעות האלה שנוצרים לי? אני רוצה לשמור עליהם, אני לא רוצה שהם יהרסו לי. אז עכשיו בין שני הגלים האלה, לצורך העניין, אני אכניס כאן עוד גל. לא מההתחלה. בדיוק, אני רוצה לשמור על הגבעות האלה.